הבעלים של הפורום. שם אתה הבעלים וחוטפת את כל הקטע עושה לזמן האחרון. תגיד, אני אתק. תגיד. אלה. הרי אין זהו חזק. אח לפתע, החליט הטלפון האכזר להשמיד את השקט. הלו? הלו? כן, זה הרמטכ"ל. הגיע הזמן שלך להתגייס לצבא. אלה, גייסו אותי. לא! מערכה ראשונה הסתיימה. עשית את זה בנאמנה. רגע. כן. זה כבוד הרמטכ"ל זה? תצביע היום! יומן! רבי אמר ראשון בציונות. זה אתה. תשים את היד! בושה! זה מה שצה"ל עושה פה היום! מנהל הפורום הבדואיות, אני מה? מי זה? סן גוקו? אני המפקד! אתה צריך להצביע. אני המפקד שהתכוונתי במשך שנים! למה השר שלך לא מסודר? איפה אתה חושב שאתה נמצא לנו? למה חזרת לחיים 3 פעמים? אני מצטער מאוד המפקד! אם אתה רוצה, אני יכול להפוך לסופר סייע והשר יהיה צהוב! מי זה נוח אותו? ואני אהיה האוקאגה, הרמטכ"ל הבא של מדינת ישראל, זה טבעיו. ומי הגמד האחרון? אני אשקה שם. אני מאמן פוקימונים מהעיר פלסבן. אני לא פוקימון, אני מאמן פוקימונים, פיקאצ'ו בדיוק חולה. אל תדאג ילד, כשתסיים את האימונים איתי אתה אפילו תהיה חזק. וכך החלו האימונים הקשים. הם התאמנו בים. קדימה חלט, למה נגמר? טוב, גוקו. ככה לא עושים את זה. נקודה על אני חושבת לקרוא בדרך. רן, נקודה על כל פעם שאתה עושה. מי קורא לך? האימונים האלה. יאללה. ניתן להתחמקים. יאללה. אתה צריך לעמוד, יא מטומטם. על השמלה. שמרה. המפקד! תתמזג איתי! יחד נוכל להביא את שקילות וסליחה! נסדר לכם מקום? הרמטכ"ל, לא הרמטכ"לים. עכשיו קומו, רוצו למפקד. תושים אחרי המפקדים. הם התאמנו במדבר! לבחר חלט! למים כוכב נמק ושאר המקומות המוזרים מהם הגעתם! אוי לא! זה מכיל של עשרות סמלים תוקפניים! זה טבעיו! זה גמל, אלה! רוצים גמל! גמל! הנה גמל! אני אתפוס לך! פיקאצ'ו! אני בוחר בך! אני הפיקאצ'ו! אני מצלם. לא תעשי קרוב! גורדן! על הרגליים, כולם לקפץ! הם התאמנו בביצות! קדימה חלט, למעלה! גיסטן! צ'קרה! קגבושי נו ג'וטסו! עכשיו כולם נבוא! כולם נקפוץ על נאוטו! קגבושי נו ג'וטסו! כולם נקפוץ על נאוטו! לא נורא, נגיד תודה אבל.
עצלני. אבל W זה קבוצת תרגום! אבל זה גם מה שהוא אומר בסוף המשפט. הם התאמנו בדיסקו! האימונים היו קשים, אך היו שווים את זה. לאחר התקופה הקשה, סיים רן את הטירונות בהצלחה. אבל לא עשיתי כלום! ואז סצנה האחרונה, זהו, הסצנה האחרונה בחדר של רן שוב. רן שלי, חזרת הביתה ואתה עדיין חי! כן, אלה, הייתי בצבא והכרתי המון אנשים טובים. כעת אני יודע שהמדינה בטוחה. וואו, הכרת חברים? איזה מזל שלא הבאת אותם הביתה. תיכנסו לפה כולם! היי, שחקנים! בואו הנה! רגע. נו, תמשיכו, כולם נכנסים. איפה חשוב אחרי חינם? אני לא רוצה להתגרר! אבל אין לך ברירה! רן שלנו הולך לצבא וכל פורום אני מאייל מאחלים לו בהצלחה! זה כל מה שהבאת! רבותיי, וכעת אנחנו נצביע לשחקן המוכשר ביותר. אם חשבת